ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10. לעורך דין דוד פולק. את עורך דין דוד פולק אני מכיר מזה חצי שנה, כאשר מונה לאפוטרופוס רכוש מטעם בית הדין למשפחה בפתח תקווה. התגלה בפניי אדם מקצוען שמבין את הצרכים שלי, דואג לאינטרסים שלי ודואג לעשות אותם לפי החוק ולפי חוק האפוטרופסות, לפי צו בית המשפט ולפי הנחיות האפוטרופוס הכללי. אדם זה ראוי לציון. אדם זה מסורתי, ומה שבלב זה מה שבפה. לאדם זה יש הרבה מאוד מה להציע. הוא מקצוען בתחום אפוטרופוס רכוש ועוד. אז אם ההתמחות של משפט מסחרי, מקרקעין, נדלן, מעמד אישי, דיני משפחה, ייצוג והופעה בבית משפט, זה מה שאתם צריכים, אז כדאי לכם לפנות אליו. אני ממליץ.